שלום, האלוף במיל גרשון הכהן, שלום אלכס צייטלין ושלום אלכסנדר פפקוב. אנחנו נפגשים לפאנל על המלחמה באוקראינה מכל האספקטים, הטקטי, האופרטיבי, האסטרטגי, המקרו-אסטרטגי הבינלאומי. ואנחנו הפעם נתחיל עם אורחנו המכובד גרשון הכהן, שהוא בראשית המלחמה העריך, התפרסמו הדברים, שהמלחמה תסתיים תוך זמן קצר. התברר שהוא טעה וכל הפרשנים טעו, לא היה מישהו שהעריך את מה שהיה. בשאלה גרשון, למה טעו כולם? מה קרה במלחמה הזאת? מה התפתח ומה הלקחים שלנו עד רגע זה? בבקשה. תודה, שבוע טוב, ערב טוב. בהחלט ברור שחשבתי אחרת, וכנראה גם נשיא פוטין חשב אחרת, והלקח הראשון הוא שמלחמה היא אירוע בלתי ניתן לחיזוי, לא פחות ממשחק כדורגל. אם היה קשר סיבתי ישיר בכדורגל בין חוות דעת של המומחים ובין התוצאות, אז המומחים יכלו לזכות בטוטו ברציפות ובסיכוי גבוה, אבל זה לא קורה. במלחמה, מי שצריך ללמוד מלחמה חייב להבין שהגדרתה בנקודת המוצא של התופעה היא שזה אירוע שיוצא משליטה ואיננו ניתן לחיזוי. מבחינה זאת, מי שיוצא למלחמה ולא מגיע אליה עם תודעה עמוקה של חרדה, שהוא נכנס להרפתקה, שהוא לא יכול להבטיח את התוצאה באופן שמהנדס מבטיח שגשר שהוא בונה יעמוד, כי בפעולה של גשר יש קשר סיבתי ישיר בין ציות להוראות החישוב ההנדסי על מה שהוא למד, שהוא למד הנדסת בניין, ובין הפעולה. בפעולה צבאית אני טוען שיש משתנים רבים שאינם ניתנים לחיזוי. וזה לא שאני מפחד מאחריות, אין לי פה שום אחריות. אני הסתכלתי מהצד ואני יכול להסביר מה הייתה נקודת המוצא שלי להערכה. לפני כן אני אספר לכם, כתבתי את זה במאמר, על חוויה אישית מעניינת שהייתה לי יום לפני 24 לפברואר, שזה יום פתיחת המלחמה. זה היה יום רביעי, המלחמה נפתחה ב-24 לפברואר, יום חמישי. נתתי הרצאה בקורס פקדי אוגדות על המלחמה הצפויה. ניתחתי את סדר הכוחות בשני הצדדים, את הרציונל, על שאלה על מה פוטין יוצא למלחמה, אם הוא יצא למלחמה, עדיין לא ברור שהוא יוצא ומתי הוא יוצא. ובתוך הקבוצה ישב בחור שהוא לא חניך בקורס. שומעים, הכל בסדר. בתוך הקבוצה ישב בחור, ארז אשל, שהוא סגן אלוף במילואים, לא חניך בקורס פקדי אוגדות, הוא עוזר למפקד הקורס, האלוף מוטי ברוך, איש מילואים, והוא אומר לי, אתה טועה. ארז אשל הקים בארץ מכינות קדם צבאיות, הוא פועל באופן אישי, ממשיך בבנייה של מכינות קדם צבאיות נוספות, הוא טעון בהבנה שהמכינות האלה בונות כוח מנהיגות צעיר להנהגת החברה והמדינה בעתיד, והוא עסק באוקראינה בעשר שנים האחרונות בבניית מכינות במודל של המכינות קדם צבאיות שלנו, ששם הן מכינות שתכליתן פיתוח של מנהיגות צעירה. והוא אמר לי, אתה טועה, אני מכיר באוקראינה את הלך הרוח, נבנה שם אתוס לאומי, יש שם כוח להחזקה איתנה של מאמץ המלחמה, יש לכידות לאומית, ואתה לא יודע על מה אתה מדבר. להערכתי, את מה שהבין ארז אשל,
מתוך החיכוך שלו בחברה האוקראינית ובדור הצעיר האוקראיני, פוטין ואנשיו לא הבינו. ובין היתר, יש לזה שני היבטים. האחד, מאמצי המודיעין בעידן החדש מסתמכים יותר מדי על מודיעין שנאסף בסיגינט, על עיבוד של הסיגינט באמצעים של AI, אינטליגנציה מלאכותית, כמובן על מודיעין תצפיתי של חוזי, זה יכול להיות חוזי עילי ולוויינים שמראים פריסה, מי נמצא איפה, בכמה, ובמידה רבה זנחו את המאמץ התרבותי הקוגניטיבי שכרוך בחיכוך אישי עם ההתהוות הרוחנית החברתית. זה כשל אחד. הכשל השני, פאפקוב, אל תגיד, תשמיע קולות, פאפקוב. כן, תמשיך. הכשל השני, שפוטין הגיע למלחמה הזאת עם חוויית הצלחה כפולה. האחת, מה שהוא עשה בסוריה, בסך הכל הוא פעל בסוריה באופן מאוד מרוסן מבחינת הפעלת הכוח, מבחינת המחירים שהוא סבל. הוא מראש הגיע עם כוחות קטנים, בעיקר כוח אווירי וספצנזים שיתחברו להדרכה ולאימון ולחימוש של הכוחות המקומיים. רוב הפעולות בשדה, על החיכוך בלחימה בערים כמו חלב, אידליב, דמשק וכך הלאה, דיר אזור, נגד דאעש ונגד כוחות אחרים, נעשו עם הפעלה של כוחות סורים, כוחות חיזבאללה, והדבר הזה חסך מפוטין את הכורח לשלם בחיי חיילים רוסיים. האימא מסנט פטרסבורג לא באה בטענות למהלך בסוריה, כי הוא בסך הכל היה מהלך שנעשה בתחכום ובמסורה מבחינת סיכון חיילים רוסיים. מה גם שברוסיה, הפוך, שבסוריה הוא היה מוכן להרס מוחלט של הערים, עם פצצות מאוד זולות, כמו חביות נפץ, ולא עשה חשבון שהוא עשה בפתיחת המלחמה באוקראינה, שם מראש הוא ריסנט עצמו במקם הקדימה על הערים, כי ההנחה שלו הייתה אחרת, שהם יסכימו לקבל את הכוח הרוסי, ולכן הוא לא רצה להרוס אותה. הדבר השני שהיה אצלו חוויה שנתנה לו תחושה של יכולת שלא באמת התאימה למציאות, זה המהלך בקרים. בקרים הוא עשה מהלך מהיר שלא הייתה לו התנגדות, התושבים קיבלו אותו די באהדה, ומבחינת המרחב הוא השתלט בלי שנדרשה הפעלת כוח ממשית. לפני כן היה לו את האירוע בגיאורגיה ב-2008, שגם שם הוא הצליח במהלך מהיר של שריון להגיע לאיום על הבירה, וגם לקחת את המחוזות אבחזיה ואוסטיה, להפוך אותם דה פקטו לרוסים, והחוויות הצלחה האלה נתנו לו את ההרגשה שהוא יכול גם במרחב אוקראינה להשיג הישגים דומים. מה עוד עמד לנגד עיניי כשאני נתתי את חוות הדעת? זכיתי להכיר מקרוב התפתחויות בצבא רוסיה בשנים האחרונות, גם פתחו לי תרגיל מטכלי בשנת 2010 שהייתי שם, 2009 הייתי שם, שהיה תמרון רחב היקף של כוחות גדולים. אני הבנתי ממה שראיתי שהם מתאמנים על הפעלת כוחות בהיקף רחב למרחקים גדולים. אני לא ראיתי את היכולת עצמה בשטח, אבל הערכתי שיש להם יכולת כזאת. אני קראתי לא מעט על תפיסת הבנייה של הבטליון המיוחד שהיה אמור להתבסס
על מסה של אש ארטילרית צמודה לגדוד הטנקים, שזה רעיון שיש לו תקפות מקצועית שמבטיחה התמודדות עם איומים חדשים שיש היום על הטנקים. הקונספט נראה נכון, אני ראיתי גם תרגיל חטיבתי כזה שנעשה בקווקז, וזה נראה משכנע, ובאופן כללי, כתלמיד של תפיסת המערכה הרוסית, כפי שבוצעה במלחמת העולם השנייה, וכפי שנהגתה כבר בראשיתה על ידי טוחצ'בסקי, חשבתי שהם ייכנסו למערכה הזאת עם תפיסה מערכתית שיושבת על בסיס איתן של הבנת הנסיבות שבתוכם הם מפעילים את הכוח. הראשון שאמר לי, תסתכל, תראה, פוטין קורס, הוא לא מצליח, הוא נכשל, היה אלוף אמירם לוין שאמר לי את זה תוך יומיים מההתחלה. ופה חייבים להבין מה קרה. מה שבין היתר הוא מפתח להבנת האי-תאימות של רעיון המערכה הרוסי של פוטין להקשר הנוכחי של המלחמה באוקראינה, הוא תלות יתר ואמון יתר בכוחות המיוחדים שזה הנחתים והספצנזים. בהחלט נבנו כוחות כאלה עם ציפייה שהם יצליחו גם בנחיתה לתפוס מיידית את עיר הבירה. כנראה שהאוקראינים בהכוונה מעולה של מודיעין בריטי, בעיקר בריטי אני חושב יותר מאשר אמריקאי, הצליחו להשמיד את הכוחות האלה. האוקראינים הצליחו עם התארגנות לאומית שרויה להערכה רבה, שהיא גם פעלה בהיגיון מבוזר, לבנות חסמים על הדרכים ולמנוע את הכניסה שלהם לתוך העיר, ובין היתר בראשית הדרך כדאי לראות שבשבוע הראשון פוטין כמעט לא מפעיל אש כבדה, לא על קייב, לא על חרקוב, הוא לא רוצה גם להרוס ערים שהוא תופס אותם כערס התרבות הרוסית, וגם לא רוצה לפגוע באוכלוסייה שהוא חושב שיכולה בתנאים מהירים לקבל אותו בזרועות פתוחות. הדבר הזה לא קרה וקרה להפך. אם אני רוצה להיות יותר ממוקד ולא להאריך, המערכה הראשונה של פוטין הסתיימה בכישלון. התפיסה הרוסית יודעת לסמן את המלחמה כרצף של מערכות. זאת אומרת, זה שמערכה ראשונה לא מצליחה לא אומר שהפסדת המלחמה, כי הם יודעים לבנות על בסיסה מערכה נוספת. ואז הם בהחלט בנו את המערכה החדשה, ששינתה את המגמה, וניסתה לייצר תכלית חדשה, לא ללכת על קייב, אלא לבנות חדירה רחבה שמרחיבה את האחיזה הרוסית בתוך אוקראינה, מחרקוב בצפון ועד חרסון בדרום, ממערב לדניפר, וכך ראינו את המערכה מתקדמת לא רק באזור דונייץ, אלא דרומה למריופול ולכיוון חרסון בדרום, ובאזור של חרקוב, ובהחלט מדובר בשטח רחב מאוד שתפסו הרוסים. מה שקרה במערכה הזאת הביא אותנו בהתבוננות מבחוץ להבנה שאומנם כוחות אוקראינים שפעלו בהתקפות נגד, גם מול חרסון, בהתחלה היו לא יעילים, אבל לאט לאט היעילות שלהם הלכה וגברה, גם מכיוון שהם קיבלו ארטילריה ונשק רקטי מאוד יעיל מהאמריקאים בכמויות גדולות, כמובן נונטט מאוד יעיל בכמויות גדולות, וגם מכיוון שהרוסים נחשפו פה למערכה על מרחב ענק של מאות קילומטרים מחרקוב עד חרסון
זה מרחב שאם לוקחים אותו בקמימות של קו החזית, זה כ-1,000 קילומטר, זה חזית ענקית שלנו כישראלים אין בכלל מושג מה המשמעות של עומק כזה ומרחב כזה, והרוסים הגילו פה קשיים, גם בהיקף הסדר כוחות להחזקת מרחב כזה גדול, גם בלוגיסטיקה שהתקשתה מאוד במרחקים האלה, וגם באוכלוסייה שהתגלתה כקושי כי היא הפכה לעוינת. זאת אומרת, כשהאוקראינים מתקדמים לכיוון חרקוב, או כמו שהם הגיעו עכשיו לחרסון, הם מתקבלים באהדה על ידי אוכלוסייה שמזדהה כאוקראינית, ובעצם הדרך שלהם נמצאת במרחב מולדת תומך, לעומת הרוסים שנמצאים במרחב עוין, ובעצם חוטפים את כל מה שחטפו האמריקאים בעיראק בשנים שהם שהו שם, אחרי ההצלחה הראשונה ב-2003, ועל דרכי הלוגיסטיקה הארוכות, זה יצר קושי גדול, ובין היתר זה מלמד את אותנו הישראלים איך יכולה להיראות מלחמה שלנו אם אנחנו חודרים למרחבים שמעבר לגבול שלנו, במה שהיה בעבר הרעיון המסורתי הישראלי להעביר את המלחמה לעומק השטח של האויב. העומק הזה היום הוא רווי באוכלוסייה, זה מרחבים בנויים גם ברצועת עזה, זה לא אירוע פשוט. האוכלוסייה חמושה והחמושים מעורבים בתוך האוכלוסייה, אלה קשיים קלאסיים שהרוסים חוו. קרה עוד דבר אחד מעניין. יש לך עוד 5 דקות. כן. ואני מתבונן בו בהרבה עניין ועוד לא מסוכם. בעצם רוסיה עם הצבא הגדול שלה גם היא נפלה קורבן לרעיון של צבאות מתקדמים קטנים וחכמים. מראש פוטין היה מחויב על בסיס החוק והסכמה בדומה לא להפעיל כוחות סדירים של השנה וחצי הראשונות, זאת אומרת הצבא שלו היה יחסית לא גדול, הוא מראש התבסס על כוחות עילית שהם או חיילים בקבע או כוחות צנחנים ונחתים, או כוחות וגנר שכירים, או צ'צ'נים שכירים. הכוח הזה טוב למלחמה קטנה, כשמגיעים למלחמה לאומית בהיקפים רחבים מול עוצמות לאומיות של אומה כמו האוקראינים עם 40 מיליון איש, נגיד ש10 מיליון אולי אפילו עברו להיות פליטים, גם 30 מיליון שנשארו, זה פוטנציאל שבהתגייסות לאומית מציב עוצמה שלרוסים לא הייתה, כי פוטין מראש בא אל המלחמה הזאת עם אמירה לאנשי סן פטרסבורג ומוסקבה, זה לא עניינכם, החיים שלכם ממשיכים כרגיל, אני את שלי עושה עם כוחות שמשולמים, מתוגמלים על מנת להסתכן, ואם חייל הולך לעולמו, המשפחה מתוגמלת עם 3 מיליון רובל, כך ש... העניין נמצא באיזושהי מערכת התייחסות כלכלית ולא לאומית. זאת אומרת, נמצאת פה אומה כמו רוסיה שמנסה ללכת למלחמה עם כוחות שכירים לסוגיהם, מול אומה כמו אוקראינה שמביאה למלחמה גיוס של אומה חמושה מלוכדת שמגייסת את כל מה שיש ברוח האומה ובמורשת האומה אל המלחמה. זה מחזיר אותנו למציאות שכל המומחים הצבאיים, בטח באמריקה ובאירופה, וגם בצה"ל, חשבו שהיא כבר לא קיימת בעת הזאת. שורה תחתונה לגבי מה שקורה עכשיו, כולל הנסיגה מחרסון, בתור אחד שמכיר את התפיסה הרוסית, את התרבות של הפעלת הכוח הרוסית המורשתית, עוד בהשפעותיה המונגוליות, אני לא רואה את הנסיגות, אם אני הייתי עכשיו נגיד גנרל רוסי, לא הייתי רואה את הנסיגות כמשהו שמוליך להכרה בכישלון. להפך, התפיסה הרוסית היא דינמית. אתן לכם דוגמה, פעם עמדתי על רמת הגולן עם גנרל רוסי, שהסברתי לו את העומק המאוד צר של רמת הגולן, והוא אמר לי, אני לא מבין מה הבעיה.
רמת הגולן היא מרחב הלחימה הראשוני בצורת אבטחה. האויב יחדור, תכניסו אותו פנימה עד עמק ישראל, תקימו קו הגנה חוסם על הכרמל, ומשם תצאו למתקפת הנגד. אמרתי לו שזה לא בדיוק מתאים למרחבים שלנו, אבל זו תפיסה שמתאימה למרחבים שלהם, ואם חושבים על הרעיונות הרוסיים של, אני מסתכל מורשתית, של פרשים במרחבים ניידים, על ערבות ענקיות, שפועלים במהלומות שמכות וחוזרות לאחור, בעצם מה שעשה עכשיו הצבא הרוסי, הוא מגן על חוסך חיי אדם, הוא מנסה להתמודד עם המרחב הגדול שיש לו לגביו חסך בסדר כוחות, ועדיין לשמר את היכולת למהלומות, ובעיקר, וזה הדבר הכי חשוב, ומכאן אחרי זה נמשיך, בהמשך פה אני אסיים, להפעיל מהלומות טרור על האוכלוסייה, כי בתפיסה הרוסית מעולם לא הייתה הפרדה במלחמה בין אזרחים לחיילים, וההישג הצבאי הגדול מגיע דרך המחנק שמאמץ צבאי יכול ליצור על האזרחים. זה ש30% ממערכת החשמל באוקראינה לא מתפקדת, ובקייב כמעט אין חשמל, ולקראת החורף זה בעייתי ביותר, זה חלק ממאמץ המלחמה, ונראה לאן זה יכול להמשיך. תודה רבה. לפני שאני מעביר את רשות הדיבור לאלכסנדר פפקוב, אני רוצה להעיר הערה קטנה, והיא לגבי הכדורגל. מה שאמרת לגבי הכדורגל לא נכון באופן מלא. למה? אם תיקח את קבוצת הכדורגל פריז סן ז'רמן, ותיקח את כל קבוצה כדורגל ישראלית, נדמה לי ש הערכה שפריז תנצח בכל מקרה ובכל מצב, היא הערכה של 99%. נכון. 99%. לפי מה שאתה אמרת, במלחמה זה הרבה פחות מ-99%. כי אם ניקח למשל את מלחמת העצמאות, עם כל הצבאות הסדירים שבאו, בכל זאת המיליציה הזאת שנקראת ארגון ההגנה, הסתדרה טוב מאוד, אז זה באמת הייתה הפתעה. אבל אני הייתי אומר שמה שאתה ואחרים חשבתם בפרוץ המלחמה, שרוסיה היא כמו פריז סן ז'רמן. נכון. ואוקראינה זה כמו, אני יודע, סכנין, קבוצת הכדורגל של סכנין, שאין שום סיכוי שהם יעמדו מולם, והתברר שבאמת ההפתעה הייתה גדולה. אלכסנדר פפקוב, 10 דקות, אם אתה רוצה להתייחס למה שאמר גרשון הכהן בבקשה, אם אתה רוצה לנתח את מה שקורה בשבוע האחרון, גם טוב ב10 דקות. קדימה. לצערי אני רוצה, כן. אז אני אספר לצופים שהסיבה שאני בכלל התחלתי לעשות את הרעיונות האלה אצל אורי, זה כי ראיתי ראיון של אורחנו המכובד בקיץ 2021, שהוא דיבר על המלחמה בין ארמניה לאזרבייג'אן, והתחיל לספר על המבנה ושיטות הלחימה שהצבא הרוסי או הכוחות הרוסיים הפעילו ב-2014, ואני בתור אזרח משלם מיסים מאוד נבהלתי שהאלוף במילואים לא רק שלא מכיר, אלא אומר ההפך ממה שקורה בשטח, ועוד אומר את זה עם ביטחון עצמאות גדול. ומהדברים שהוא אמר ברבע שעה האחרונה, לפחות חצי היה לא נכון, והמצב שנוצר, כמו בשיחה הקודמת, לא היה לו מספיק, איך אמרת, סגן אלוף חיים אשל, שיבוא ויגיד לו לא, זה ההפך ממה שאתה חושב. או ברעיון הקודם עם חיים אסה, אני שאלתי אותו, למה כל התחזיות שלך מלפני 7 חודשים לא יצאו נכונות? הוא עונה לי, תקרא ספר שכתבתי לפני 40 שנה. כן, אז הסיבה שקשורה לזה, הוא הזכיר הנדסה, אז כשמהנדס טועה, יש לו לא סתם אחריות, הוא יכול לקבל עונש על רשלנות, זה סעיף פלילי, ולפעמים סעיף פלילי עם עונשי מאסר.
ולא שמעתי על גנרלים, בטח לא גנרלים בצבאות מערביים, שקיבלו אנשי מאסר על הערכות צבאיות לא נכונות. זה גם רעיון לשנות. היחידים שכן ניסו את זה, זה למיטב זיכרוני סטלין. ובסוף זה הוכיח את עצמו. גם דרך אגב שלא נלך למקרים יותר קיצוניים, בצבא הצרפתי במלחמת העולם הראשונה, בשלושת החודשים הראשונים חצי מהגנרלים הודחו, וכצעד מקדים, כאשר רוזוולט ב-1940 ראה שארצות הברית תיכנס למלחמת העולם השנייה, מתוך 42 גנרלים הוא הדיח 39. זה טוב, נחזור לאוקראינה. כן, נו, אני אשאיר לסיבוב לא, אבל השני את ה... יש אליך שאלה. רגע, רגע, אתה אמרת ששליש או משהו כזה ממה שאמר גרשון הכהן היום לא נכון. אז עכשיו תגיד מה הוא אמר ותפריך את זה, תפריך, אל תגיד סתם לא נכון, תגיד במה זה לא נכון. אמרתם לי לא לעשות רשימות של האורחים במה הם טועים. לא, לא, אז... הוא שהכוח שהונחת בימים הראשונים צפונית לקייב הושמד, שחרסון נכבשה במהלך מאוחר יותר ולא בשבוע הראשון, ששיטת הלחימה באזור של באזור ההתקדמות בין חרסון לדונייצק הייתה בחזית רחבה ולא במכות תמרון, בכלל משהו מתייחס לגבי הצמדה של אש ארטילרית לגדוד טנקים מתמרן. אני חושד שהוא מקבל הסברים או מהטלוויזיה האמריקאית או מהמודיעין האמריקאי ש... משתף פעולה עם הטלוויזיה האמריקאית ליצור רושם לא נכון. יכול להביא עוד רשימה עמוקה בהקלטה, לא, הוא רוצה, אני אשלח מספיק הדוגמאות רשימה. האלה, אבל אני מניח חבל. שגרשון הכהן אחר כך יתייחס לדברים. כן, עכשיו אתה רוצה לדבר לא, על מה שקורה עכשיו. כן, אני רוצה. אז נו, כמה עדכונים מהקשרים מהשבוע הקודם. כמו שסיפרתי בתיאוריית הקונספירציה שכרגיל לא מאמינים אליה, שמערכת המקבילה למערכת צייד של האמריקאים, מערכת דלטה, נפרצה, ובהתחלה היו כאלה עוד שניסו להכחיש שהיא נפרצה, והם מפיצים עוד ועוד ועוד עדויות ממנה. אז האמריקאים לא סתם פיקדו, לא סתם העבירו מידע מודיעיני לצבא האוקראיני, אלא אפילו הביאו להם בנק מטרות, ואפילו נתנו להם סדרי עדיפויות איזה מטרות לתקוף, ומה החשיבות לתקוף את המטרות האלה. אז מסתבר שהצבא האמריקאי, למרות התדמית שיש להם, הכי מודאג ממערכות לוחמה אלקטרונית של הרוסים, כי הם מעריכים מהצד שלהם שהמערכות האלה כן עובדות, ויש סיבות להאמין שהן כן עובדות, כי בחודש האחרון הנומם הרוסי סוף סוף למד לעצור את טילי ההיימרס עם סבירות של יותר מ-90%, שהטילים האלה הם דומים מאוד לטילים שגם צה"ל משתמש בהם, אז זה עוד נושא שווה להשקיע בו. בכלל ניכנס לחרסון, נדמה לי שאני אשאיר לאלכס את החלק היותר רחב, אז אני אתחיל בעוד דברים שנחשפו מהפריצה הזאת. למשל, הרמטכ"ל האוקראיני יש לו לפחות שלוש יועצות צבאיות מיוחדות, שלכל אחת מהן קנה מיצובישי, והוא משקיע לפחות 4-5 שעות ביום, כל יום, בהתייעצויות מיוחדות איתם, מה שלא תורם לניהול המלחמה. והסתבר שזלוז'ני, זה אותו אחד שעשינו את כל ההצגה, שהוא הסתובב עם הצמיד שהיה עליו שניים או שלושה צלבי קרס, שאמרו לי שאני מדמיין. אותו אחד, מסתבר שבשיחות הפרטיות שלו הוא בחיים לא מדבר באוקראינית, הוא מדבר עם כולם ברוסית, גם עם חברים, גם עם משפחה, גם עם הגנרלים האחרים. וכל ההצגות האלה של הזהות הלאומית האוקראינית המאוחדת, היה הצגה אחת גדולה. לגבי התמרון הרחב, למרות שיש סימנים מעודדים,
לצד הרוסי, הם עדיין לא הצליחו ליצור את הריכוז של יכולת לוגיסטית לתמרון למרחק גדול, כמו שגרשון הכהן חשב שהם מתאמנים עליו לפני 10 שנים. אז עד עכשיו הוא לא הופיע, ואין גם סימנים שהוא כן יופיע. להפך, יש סימנים שמנסים לגייס מיליציות מקומיות במחוזות של קורסק ובלגורוד, שזה השטח הרוסי פרופר, להגנה מפני מתקפת חורף אוקראינית שצפויה בחורף, ואמורה לקחת כמה קילומטרים מהשטח הרוסי הרגיל, וזה יהיה כאילו התירוץ להתחיל הסכמי הפסקת אש. אז אם באמת המהלך הזה שלהם יצליח, אז יש סיכוי שנלך לבאמת איזשהו הסכם בסגנון צפון ודרום קוריאה, טוב, שיסיים את המלחמה כבר בוא בחורף. נעצור פה. טוב, תודה רבה, ואלכס צייטלין, קדימה. אורי, תודה, וכבוד גדול לדבר במעמד של אלוף גרשון הכהן, אחד האנשים, אני חושב, הגדולים בעולם בתחום הלוחמה של הטנקים של שריון היום, אז זה בהחלט כבוד גדול. אני רוצה אבל להתחיל לא בהתייחסות למה שאמרו קודמיי, אלא להתייחס קצת למצב בחזית, ואולי בסוף אני אתייחס לדברים אחרים. עכשיו, כולנו ראינו למעשה מה שקרה בחרסון, אבל אני רוצה להציג דברים כפי שאני ראיתי אותם בשטח, כן, ממה שאפשר לראות, ולראות כל מיני תהיות שיש לי באופן אישי. אז א', אנחנו ראינו דברים סותרים, שחלק ניתן לייחס לערפל הקרב או לניסיון של לוחמה פסיכולוגית, כן, כי הרוסים אמרו שיהפכו את החרסון לסטלינגרד, ושתהיה שם לחימה ארוכה וקשה לאוקראינים, ושהם יקיזו דם לצבא האוקראיני. היו הרבה מאוד איומים כאלה בחודש האחרון, וראינו אפילו מטה של צבא אוקראינה, כן, מוציא הודעות כאלה, לא להלהיב אנשים, והם אמרו, ייקח לנו הרבה זמן לתפוס את חרסון וכל זה. עכשיו, אפשר להגיד שזה הכל מאבקי מלחמה פסיכולוגית, כן? ובפועל הרוסים כבר מזמן החליטו לעזוב. ואנחנו אכן ראינו סימנים שהרבה מאוד מהמשרדים האזרחיים של הרוסים יוצאים מחרסון כבר לפני שבועיים. ובהחלט זה, ברגע שראינו שכל המוסדות האזרחיים מתקפלים ועוזבים, זה כמובן מעיד שרוצים לעזוב את העיר. למרות שהרוסים אמרו שזה לא אומר כלום, אנחנו מוצאים שזה לא יפריע לנו, ואנחנו נהפוך את זה לסטלינגרד. אבל לפני שבוע אנחנו ראינו שהרוסים מקפיצים למעשה עמדות ירי משוריינות, חלק עשויות מבטון כאלה, ניידות. אני חושב שמאות מהם שמו אותם ליד חרסון שם ובכל האזור הזה. זאת אומרת, במקום להוציא דברים, הרבה מאוד דברים הוכנסו לאזור חרסון, בשביל להגן עליו כביכול. וזה היה ממש לפני 10 ימים, אולי שבוע, כשכנראה החלטה כבר הייתה או לא הייתה, אני לא יודע. אבל אלה תהיות שצריך לקחת אותן בחשבון. מה עוד צריך לזכור, ואני לא יודע עד כמה ישראלים יודעים, אבל בחרסון נמצאים, בכל האזור הזה, שמי שהגן על חרסון, היו כוחות הצנחנים הרוסיים, ואלה אחד הכוחות האחרונים, חוץ מהצ'צ'נים וחוץ מווגנר, וחוץ אולי מכמה חטיבות של הכוחות המקומיים בלוגנסק ודונצק, הם הכוחות העיקריים היום שיש לצבא רוסיה. כן, אם הם רוצים לעשות תמרון, לא בעזרת אנשים שהם עכשיו גייסו אותם ושמו בחזית, אלא אלה הכוחות הסדירים בין האחרונים הגדולים שיש, כ-15,000 חיילים. לכן יכול להיות שרוצים גם לשמר אותם, ואולי לזרוק אותם לכיוון של אזור דונצק, כן, לסיים שם את לפחות כיבוש של כל השטח. יכול להיות. למרות שאני אישית, כשאני רואה את ההשפעה שיש על עזיבת חרסון, השפעה המורלית שיש על רוסיה, לי זה נראה לא מובן. זאת אומרת, אני לא רואה פה שום, אני לא רואה בעולם שום סיבה, למרות כל ההסברים שהיו מפיצים אותם, שהרוסים ככה סתם יעזבו את חרסון בשביל איזו מטרה צבאית אחרת. כנראה שהמצב של הצבא שלהם הוא בחירה, והם נאלצים פשוט לעזוב.
וגם צריך לקחת בחשבון, רק לפני כמה שבועות ראינו את הטקס בקרמלין, שפוטין שם מקבל את הטריטוריות לתוך רוסיה. למעשה היום, חרסון, מבחינת הרוסים, כן, אף אחד לא מכיר בזה, מבחינת הרוסים, זה שטח רוסי. והם מוותרים על שטח רוסי, שזה... מכל כיוון זה נראה מאוד לא רע, מאוד לא טוב, כאילו, אני לא מצליח למצוא לזה הסברים שהם טובים ויכולים להסביר את זה מבחינה טקטית צבאית, שקשה להם לוגיסטית לתמוך מעבר לנער בכל כך הרבה חיילים. זה הכל נשמע טוב, אבל אני עוד פעם, אני כמה שאני מכיר את הרוסים, ואני חושב שגם אלוף הכהן מכיר רוסים בצורה מצוינת, הנראות מאוד חשובה לרוסים, כן? זאת אומרת, רוסים תמיד נלחמו בשביל להגיע לתאריך מסוים לאנשהו, ואנחנו רואים במלחמה הזאת שפוטין קובע תאריכים, והתאריכים האלה לא מתבצעים, כן? אנחנו ראינו שהוא שם דדליינים לכיבוש אזור דונבאס. זה כבר היה, הראשון היה ביוני, אחר כך יולי, אחר כך ספטמבר, אחר כך דיברו עד 20 לאוקטובר, אם אני לא טועה. אנחנו היום בנובמבר וזה שום דבר לא מתקיים. ולהפך, אנחנו רואים עכשיו רוסים יוצאים מחרסון. לכן זה כנראה מעיד על זה שכושר הלחימה של צבא רוסיה הוא הולך ויורד. כן, הוא לא משתפר. מה עכשיו יכול לקרות? אני אנסה ככה להעביר לכם מה שאני רואה בכמה ערוצי טלגרם רציניים. אומרים שהיעד הבא של האוקראינים הוא לחצות את צבא רוסיה לשתיים, ולתקוף איפשהו באזור בין מליטופול או מריופול, לא משנה, בכל האזור הזה, שזה האזור הכי צר של החזית. ואז מה שיוצא מזה, שלמעשה מנתקים את כל הצבא שנמצא, כל הצבא הרוסי שנמצא דרומה ממריופול או מליטופול, תלו איפה תהיה הפריצה, ולמעשה הדרך היחידה שהספקה תוכל להגיע לכל הצבא, כל מי שישאר שם, זה רק אותו גשר יבשתי בין קרים לרוסיה. ואז אם אתה פוגע... כשניסו כבר לפוצץ אותו, ואז אם אתה מצליח לפגוע בו, למעשה כל הכוחות שנמצאים בקרים ובחלק הדרומי הזה שהם נכנסו אליו, של אזור חרסון, הם יהיו מנותקים. ואנחנו כבר לפני כחודש וחצי, אני שמעתי בערוצי טלגרם רוסיים הרבה פאניקה שאוקראינים מרכזים כוחות באזור זפורוז'יה, והיום, אם החרסון עכשיו משוחרר, האוקראינים החזיקו די הרבה כוחות עדיין בכיוון של ניקולאייב, אודסה, שהיום הכוחות האלה אפשר לשחרר אותם, כי אין כבר איום על ניקולאייב, לא על אודסה, ובהחלט, אם הם יצליחו לחצות את צבא הרוסי לשתיים, זה יכול להיות באמת אסון הגדול. פה יכול להיווצר ממש, אפשר להגיד, קטסטרופה לצבא רוסיה, ולך תדע איך פוטין יצטרך להגיב. מה עוד? לי יש כמה שאלות, אולי שאני אציג אותן לאלוף הכהן, אולי הוא יוכל להתייחס אליהן. א', לגבי הטנקים. כן, אנחנו רואים בלחימה הזאת שהטנקים הופכים אפילו לנטל לפעמים על הצבא רוסיה. אני רק לפני כמה ימים ראיתי סרטון מעולה איך יוצא מישהו משיחים, פשוט שם יורה וטנק הזה אף לכל עבר. ואנחנו גם רואים שהרוסים נרצים לשמור על הטנקים ולהשקיע משאבים בשמירה על הטנקים. והם גם איבדו חלק גדול מאוד מההליקופטרים בניסיון לשמור על הטנקים. כן, זאת היצעה שכולם נתנו להם. אתם צריכים לשמור על השיירות האלה של טנקים, חייבים לשמור מהאוויר. אז הם התחילו לשמור עליהם מהאוויר, ואז הם איבדו מלא הליקופטרים גם בניסיון הזה, הרבה מסוקים. אז השאלה היא כאילו, האם באמת אנחנו צריכים היום להשקיע בטנקים, או שיכול להיות שהתוכנית גדעון, שנגיד שאתה, של צהל, שאתה התנגדת אליה, אולי היא תוכנית נכונה למעשה, והיום שדה המערכה השתנה, וטנקים הופכים מיתרון לסוג של נטל. צריך ככה לסיים. כן, ועוד משהו. איך אתה מסביר גם שהיום האוקראינים מצליחים להתקדם, למרות שיש להם, למרות האיימרס וכל החימוש הזה שמערב מספק, עדיין היתרון בעוצמת האש הוא לטובת הרוסים, כן? בקיץ הוא היה בכלל, על כל פגז אוקראיני היו בין 10-17 פגזים רוסיים שנורו, וגם היום אם אני מסתכל מבחינת הנשק הכבד, לרוסים יש יתרון בטנקים עצום על פני האוקראינים,
היום, כן, לא, עם כל ההספקה שיש, כן, לאוקראינים, אני עשיתי כמה פעמים חשבונות, יש כנראה בין 300 ל-400 טנקים פעילים, לרוסים יש באזור 1,400, 1,300, 1,500 טנקים, זאת אומרת, זה יתרון עצום. איך אתה מסביר את זה שאוקראינים מצליחים עדיין מול יתרון כה עצום לנצח ולהתקדם? ואולי אם אפשר שאלה שלישית, איזה הסבר יש לנו לחוסר היכולת המוחלט כמעט של חיל האוויר הרוסי לעזור באופן טקטי לכוחות שלו? תודה. טוב, אז תודה רבה. ואני רוצה, לפני שנעשה את הסיבוב הנוסף, לומר כמה דברים גם כן. אז אני אומר כזה, מה אמר גרשון הכהן בהתחלה? הוא אמר שבעצם מלחמה זה מין תופעה שאנחנו לא יכולים, בניגוד להנדסה, לא יכולים להבין אותה עד הסוף, ולכן היא מועמדת להפתעות. ואכן, לא רק הרוסים נכשלו עד עכשיו באוקראינה, האמריקאים ברחו מאפגניסטן, ואנחנו שילמנו במלחמת יום הכיפורים לא פחות מאשר הרוסים, יחסית כמובן, שילמו באוקראינה, ובמלחמת לבנון השנייה קרה לנו למעשה מה שקרה לרוסים, לא השגנו שום דבר. זאת אומרת, אם אנחנו רואים את הרוסים גם מאפגניסטן ברחו, זאת אומרת, יש פה תופעה שאלה שמנהלים את המלחמות, בגדול מנהלים אותם גרוע. ויש כאלה שניהלו אותם טוב מאוד, כמו נפוליון, ואז בשלב מסוים הם גם כן הגיעו לשלב שמנהלים אותם גרוע. וזאת באמת איזשהו דבר שצריך לחשוב עליו, ופרידריך הגדול, שהוא הצליח בכל מה שעשה בתחום הצבאי, שגם נפוליון, הוא כתב בספרו עצות מצביעים, שאם הניסיון הקרבי או הצבאי של היה מכשיר את הגנרל להיות מצביא, אז הפרד של הנסיך אויגן הוא גדול המצביעים. זאת אומרת, מה אמר פרידריך הגדול? צריך אינטלקטואלים, אינטלקטואלים. ומה לעשות? בכל ברוב לא ברוב, הייתי, אני לא יודע אצל הרומאים מה היה ואצל הספרטנים, אבל ברוב הצבאות, לפחות המודרניים, המסגרת הצבאית היא אנטי-אינטלקטואלית. זה לא אומר שאין צינים או מפקדים שהם כן אינטלקטואלים, אבל המסגרת היא אנטי-אינטלקטואלית. באיזה מובן היא אנטי-אינטלקטואלית? במובן שהיא דוגמטית. ובאמת, בתחום הצבאי יש מושג שנקרא עקרונות מלחמה, וכמו שגם גרשון היום אמר, יש איזה מין תורת הקרב, או תורת ההתקפה, או תורת ההגנה או גישה. כל התורות האלה לא עומדות במבחן המלחמות בהיסטוריה. לא עומדות בזה. למה? כמו שאמר הפילוסוף היווני הרקלייטוס, הכל זורם, פנטרה. והמלחמה הבאה יהיו בה אלמנטים שלא היו במלחמה הקודמת. וכיוון שהם לא יהיו, אתה חייב לעשות אינטלקטואליזציות. לא מספיק ללמוד באקדמיות צבאיות, ואצלנו הלימודים באקדמיות צבאיות הם חלשים מאוד, אני לא יודע מה ברוסיה, אבל נניח שיש שם אקדמיות אילו טובות, אז מה הם לומדים? הם לומדים דוגמות. בעוד שמה שצריך זה שכל הזמן, אתה צריך כל הזמן לבדוק את כל האלמנטים, את כל הגורמים שהם אלה שמשפיעים על המלחמה, וכשפורצת המלחמה צריך להיות צוות מוחות אינטלקטואלי שיבחן כל דבר. רוב הגנרלים, וזה אני יודע באופן אישי מהגנרלים הישראלים,
אין להם זמן להיות אינטלקטואלים. אין להם זמן לעסוק בזה או לדבר על זה. הם עוסקים בעשייה. זאת אומרת, במילים אחרות, הם, נגיד רגע, פועלים. ויש כאלה שמנהלי עבודה. ויש כאלה שהם הבעלים. אבל אם רוצים באמת להבין לעומק את העתיד, צריך לחקור את אבני היסוד, ואיך אבני היסוד משתלבים עם ההתפתחות החדשה. את הדברים האלה, במידה מסוימת עושים ברפואה. ואתן לכם דוגמה, הנה באה הקורונה, מיד כל החוקרים בכל העולם וכל המעבדות התחילו לחקור. זה לא ככה שרצו מיד ומה עשו, התנפלו על הקורונה. הרי אי אפשר לעשות את זה. צריך להשקיע בזה חשיבה. והחשיבה הזאת, התרבות הזאת של, אפשר להגיד, סוף מעשה במחשבה תחילה, שזה כבר נמצא, אני יודע, בספר משלי או איפה שזה נמצא, התרבות הזאת לא קיימת ברוב תחומי המעשה, בוודאי ובוודאי שלא קיימת בתחום הצבאי. אבל משפט אחרון, יש יוצאי דופן. מי הם יוצאי הדופן? יוצאי הדופן זה אנשים, אפשר לקרוא לזה גאונים, יש להם אלמנטים של גאוניות, שהם, יש להם אינטואיציה של קריאת הנחמה וקריאת שדה הקרב. אני שוחחתי על הנושא הזה עם בן גוריון, בן גוריון, ואני שאלתי אותו, למה פירקת את הפלמ"ח? אז הוא אמר לי שהפלמ"ח לא היה שווה שום דבר. אמרתי לו, כמו שמקובל שיגאל אלון היה גנרל השדה, לפי מאיר פעיל, הטוב ביותר בכלל בתולדות המדינה, עד שמאיר פעיל ויגאל אלון מתו. אמר לי, בן גוריון זה קשקוש הכל. הם היו טובים בלצלות תפוחי אדמה בקומזיצים. אמרתי לו, אז מי היה טוב? היחיד שהיה טוב בתולדות המדינה, שריינתי אותו את בן גוריון, שזה היה ב-1970, אריק שרון. ובאמת אפשר לקחת את אריק שרון כדוגמה, עם כל הליקויים שהיו לו, היו לו כל מיני בעיות, אין אדם שלא היו ליקויים, גם למשה רבינו היו ליקויים, אבל, וליהודה המכבי בוודאי, אבל אם אתה לוקח את אריק שרון, מן השלב של מלחמת העצמאות וקרב לטרון, דרך המאה ואחד, שזה המאה ואחד שינה את צהל, בגדול, עד היום במובן מסוים צהל, זה תוצאות של המאה ואחד, ואתה לוקח אותו עם קרב ומקטף בששת הימים, והעיקר זה הצליחה, שכולם נלחמו בו, והרמטכ"ל רצה להדיח אותו על שטויות, על, אני לא יודע מה, אז רק זה מראה שהרמטכ"ל צריך היה אותו להדיח. ובסופו של דבר, כשבאים ואומרים הגנרלים של מלחמת יום הכיפורים, שהפכנו את הקרה על פיה, זה אריק שרון, זה אריק שרון בלבד, ואריק שרון היה בו את זה. עכשיו, אנשים ברמה הטקטית של מנקפים, ממנים, יש להם את האינטואיציה הבסיסית הזאת עוד מימי הצייד והליקוט. כשאתה מדבר על יותר גבוה זה הולך ויורד. זאת אומרת, יש הרבה לוחמים יוצאים מן הכלל. יש הרבה ממקפים טובים. זה יורד, מתחיל לרדת ולרדת ולרדת עד שזה מגיע למעלה. וכמו שאמר בשעתו אפלטון בספר המדינה, אתה בשביל להגיע לאידאה, זאת אומרת לתפקד כהלכה, אתה צריך לעבוד קשה מאוד. זאת אומרת להכשיר את האנשים לפי אפלטון מלידה ועד גיל 40 ללמוד, זאת אומרת 40 שנה כדי שתוכל לנהל את הדברים כהלכה. וזאת בעיה. סיבוב שני, גרשון, בבקשה. תודה, אורי, אבל מה... האלופים שלנו נראים טוב יותר לעומת הרוסים, אם אתה תשווה אותם אחד אחד ככה, מבחינת האינטליגנציה, בכל זאת. אני לא נראים. תראה, אני לא יודע. אני לא יודע, תראה, אינטליגנציה זה עניין של IQ, צריך לבדוק, צריך לחקור, צריך פה, צריך שם. אני מדבר על התוצאות, והתוצאות הן בכל ההיסטוריה. תראה, יש היסטוריונים שבאו וטענו שבכל ההיסטוריה האנושית היו רק 10
מצביעים שראויים לשם הזה. הראשון זה אלכסנדר... וכולם באירופה. בכל העולם, לא רק באירופה. הראשון זה אלכסנדר מוקדון, וגם ג'ינג'יס חאן, כמה שאני יודע, פאפקוב הוא לא מאירופה, גם ג'ינג'יס חאן, וגם אני יודע, בליזריוס, ואחרון זה נפוליון. עכשיו השאלה נשאלת למה האחרון זה נפוליון. והתשובה שלי, לא שלהם, שלי, לא קראתי את זה אצלם, התשובה שלי, שאחרי נפוליון המערכת נעשית כל כך מורכבת, שאפילו הגאון לא יכול להכיל את מה שיש בה. גרשון, בבקשה. אדוני, יש פה מרחב ענק של שאלות שבטח לא נתחיל אפילו לגעת בהן, שאלות עומק, כמו מה עם מלחמה, אבל אני אגיד במלא, קודם כל, לא נתתי שום התחייבות לירידה לפרטים, אלא לזכור את המגמות הראשיות של איך נראה היה, או לא לגעת בעצים. לכן, מתי עלו על חרסון, באמת, זה לא הדקויות האלה שבהם דייקתי. מה שחשוב זה המגמות הראשונות של המערכה הראשונה, ואחרי זה מערכה נוספת, ואנחנו נמצאים לדעתי עכשיו במערכה רביעית או חמישית. וצריך לראות את הקטעים האלה, וזה לא שלבים במלחמה, אלא נקודות שבהם המערכת הרוסית עשתה ריסטארט לחשיבה מה קורה, וניסתה להתארגן מחדש. יש באמת שאלות גדולות, אבל באופן כללי לגבי תופעת המלחמה, יש בה המון היבטים הנדסיים, אבל היא ממש רחוקה מלהיות דומה להנדסה, כמו שהאדריכלות לא דומה להנדסה. מבחן התוצאה של מהנדס זה שהמבנה עומד. מבחן התוצאה של האדריכל זה הפונקציה מתמלאת. וזה אירוע אחלה חלוטין שהוא לא בפיזיקה, הוא בהוויה הכוללת התרבותית והאנושית שמתרחשת בעקבות זה, זה פרמטרים אחרים, ואני בעניין המלחמה בהחלט לוקח בחשבון גם את התנ"ך, גם את המיתוס היווני, כפי שמשתקף באיליאס והאודיסיאה, מלחמת טרויה בעשר שנים, כפי שהיא מתוארת, ובתנ"ך זה לא לקלים המרוץ ולא לגיבורים המלחמה, הרעיון שאומר שהחלשים יכולים לנצח, כי קורה משהו שמעבר ליכולת החיזוי והשליטה של המומחים, כמו לדוגמה הקרב של ברק בן אבינועם ודבורה הנביאה בהר תבור מול סיסרא, לסיסרא הייתה עליונות מוחצת עם 900 רכב ברזל, כשלברק בן אבינועם יש כוח מיליציוני. אבל קורה המקרה שאחרי שהוא עולה להר תבור יורד הגשם והמרכבות מתקשות בבוץ, והסיפור ידוע. זאת אומרת, יש מערכת משתנים שלפעמים באופן אקראי לחלוטין מנוצלת נכון על ידי מצביא והופכת כערה על פיה. אבל ניגש לעניין הזה של מה קורה בתוך המלחמה הזאת, הגדולה הזאת באוקראינה, רוסיה, יש פה בהחלט גם שאלות ענק בחקירה על מערכות נשק, על יעילות של מערכות נשק, מכל הכיוונים, כמו שאלה גדולה, למה הכוח האווירי הרוסי מההתחלה כמעט לא משפיע במערכה הזאת. בין היתר זאת שאלה ענקית לצה"ל, וחיל האוויר הישראלי עוסק בזה, מכיוון שאת עיקר התקווה של צה"ל משקיעים בכוח האווירי באופן כמעט חסר פרופורציה, ואם יש קשיים לכוח אווירי במציאות של מלחמה כזאת, חייבים ללמוד את זה. יכול מאוד להיות שהתפיסה של הרמטכ"ל כוכבי, כפי שהוא בונה אותה, וכפי שראינו אותה גם במבצעים האחרונים, כמו עלות השחר ושומר חומות, וכמו שרואים הרוסים על בשרם בתקיפות חיל האוויר בסוריה, הם רואים חיבור מודיעין, ויכולות חימוש מאוד מדויקות שמגיעות אל מודיעין, שקשה להם מאוד להבין איך מגיעים לקליטה של הידיעה המודיעינית הזאת בזמן שמאפשר תקיפה. לצהל יש יכולות כאלה, לא ברור אם יהיה ניתן לממש אותם בהיקף רחב של מלחמה.
יכול מאוד להיות שהרוסים לא בנו מערכת חיבור מודיעין עם כוח אווירי ברזולוציה הזאת שנדרשת למלחמה החדשה. אבל זאת שאלה אחת הסוגיות שבהחלט תצטרכנה להתברר בעניין הכוח האווירי. בוודאי ששאלת מסוק הקרב ועתידו היא תחת סימן שאלה גדול. לצהל כבר יש מסקנות בעניין הזה, אני מניח שגם לאמריקאים. שאלה שנייה זה מה שאלה אלכס על עניין הטנקים. ברור שהם פגיעים מאוד, שנשללת מהם הדומיננטיות שהייתה להם בעבר בכוח ההגנה של כלי הבודד הטנק, כי יש בשטח מספיק חימושים פשוטים כמו טילי נונטט לסוגיהם שמפרקים את כל סוגי הטנקים שנמצאים בזירה הזאת. אבל יש עוד משהו ענק שחייבים לשים לדיון, והוא אי היכולת לנייד כוחות במרחבים הגדולים האלה בלי ההגנה הבסיסית שנותן השריון, בלי כושר הניידות שנותנת המכונה, וגם כוח האש שהכלים האלה נוסעים עמם. ביחד עם זה יש כאלה שאומרים שהרוסים מאבדים ביום לפעמים כגדוד טנקים, עד 40 טנקים ביום לאבד זה בלתי נסבל בכל קנה מידה. זה יכול להיות שהם מאבדים פחות, אבל ברור שהם מאבדים מקף רחב של כלי רקם, ולנסוע היום במרחב הזה בכלי רקם זאת חרדה גדולה. בכל מקרה, מצד שני, כשמביאים לשטח, לפעמים הביאו מול התקפות הנגד האוקראיניות באזור של קרקוב, כוחות ניידים מוסקים, כשהם יורדים אל המרחב, הם חסרים בעוצמת אש יחידתית, הם קלים בניידות שלהם, אבל חסרים במלוא התמיכה של האש הטקטית, והם ניגפים. זאת אומרת, יש פה שאלות גדולות שלא נפתרו, כי בין הניידות האולטימטיבית של כוחות כמו וגנר, ספצנזים, נחתים, צנחנים, ובין כוח השריון, אין משהו באמצע שנותן מענה. והדבר האחרון והכי חשוב שאנחנו רואים שאין לו מענה, הוא הלחימה במרחבים הבנויים, בערים הצפופות. כדי לטהר עיר שנערכת ללחימה, אחת מן השתיים, או שמביאים עליה הרס מוחלט, כמו שעשו הרוסים בגרוזני בצ'צ'ניה, כמו שעשו בחלב, או שנדרשים להיקף גדול של כוח חיל רגלים, כמובן בצוותי קרב שריון, שמתהר מבית לבית, וזה מחייב קורבנות רבים, והרוסים לא יכולים להרשות לעצמם את הקורבנות האלה. זאת אומרת שהמלחמה שחזרה למרחבים הבנויים הפכה לבעיה קשה לצבאות כולם. והשאלה האחרונה, מה בכל זאת מסביר את היכולות של האוקראינים? נצטרך ללמוד את זה. יכול להיות שמשהו באמת ברוח הלחימה נותן להם פור על הרוסים שכנראה נחים ברוח הלחימה. ופה אני אעלה עוד משהו, כיוון שאורי הזכיר את שרון. אני נהגתי לעשות תרגיל בקורס פקדי אוגדות על קרב הצליחה. מי שלומד את קרב הצליחה, נעשו שם שגיאות דרמטיות. ככה לא הולכים לקרב צליחה, לא הולכים לקרב צליחה כשבבוקר לפני שעת השין בלילה עוד לא יודעים בדיוק איפה הסירות ומה ציר תנועה לדוברות, ואין זחלמים לקחת את הסירות קו המים. דיברנו קודם על דן זיו, בלעדי דן זיו לא הייתה מתרחשת הצליחה. זה ששרון הצליח בליל הצליחה ושהפעולה הזאת עברה בהצלחה, זה הודות לא לניהול של מפקדת האוגדה של שרון, אלא ליוזמה מאלתרת חסרת תקדים, בנחישות בלתי רגילה
לחתור להצלחה, כי לדן זיו ולדן אימת היו כל הסיבות לא לצלוח באותו לילה, ולמפקד חטיבה 14, אמנון רשף, שיצא לפעולה בלי הכנה מספיקה, היו כל הסיבות להסביר שהוא לא מוכן עדיין לאותו ליל צליחה של קרב הראשון של 15-16 לאוקטובר, וזה הסתדר בכוח המון לוחמים ומפקדים בדרג הזוטר שהבינו את המטרה הגדולה. יכול מאוד להיות שהרוסים סובלים מהיעדר יכולת רגע, כזאת. אז אני רק רוצה להיכנס לך רק משפט אחד. לפי מה שאתה אמרת זה קצת הוריד את מה שאמרתי על שרון. אבל איפה היו אותם לוחמים נועזים בשמיני לחודש? אם באמת הלוחמים הנועזים, אלה שפותרים את הבעיה, היו צריכים לפתור אותה בשמיני לחודש. לא, השמיני לחודש היה קרב, נדבר על זה בהזדמנות שלנו, כשאני מבין את זה, היה קרב חסר סיכוי, head on, בלי ארטילריה, גם כתב על זה במחקר שלו, אמנואל סאקל, שהיה מג"ד בעצמו, והדוקטורט שלו עסק גם בחקר ביצועים, על מה יכול להיות אחרת, אם הייתה מספיק ארטילריה וכך הלאה. אני מדבר על הקרב של שרון, אני לא מוריד מגדולתו של שרון, מכיוון שהוא העיז, הוא דחף, הוא מצא את הפרצה בין הארמיות, הוא הבין את העיתוי, זאת אומרת, עצר את התנאים והיה נחץ למצות את התנאים. אבל כל זה לכשעצמו, באותו לילה לא היה מספיק אם לא היו שם אנשים עם נחישות חסרת תקדים, כמו מגד הגצר שגם נרג באותו לילה, שנענו ליוזמה של שרון להצליח במבצע הזה. הדבר הזה כנראה חסר מאוד לרוסים. זה מה שאני יכול לומר. גרשון, איפה נעלם חיל האוויר הרוסי? מה קרה? איפה? הם בהתחלה, כמו שאתה יודע, נפלו לא מעט. למה הם לא מפעילים אותו? לדעתי, הם לא יודעים להפעיל אותו בלי מודיעין מטרות מדויק, ויכול להיות שגם אין להם חימוש למטרות מדויק, ובהיבט הזה, סיוע אווירי לא מספיק מדויק, הוא לא יעיל מול האש הארטילרית שהיא יותר יעילה בהיקף שלה ובמסה שלה. פפקו, 5 דקות. אוי. עוד פעם, אתה תפסיק להנח. נו, נעשה סבב תגובות קצר מדי. תיאוריית הקרב העמוק של טוחצ'בסקי בקנה מידה גדול מעולם באף קרב לא הצליחה. מאז שהוא המציא אותה ב-35 ועד הפעם האחרונה שניסו אותה במלחמה הזאת, פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם היא נכשלת, ופעם אחרי פעם מנסים אותה שוב, כי נעולים בדוגמה, כמו שקראת לזה. מה שקרה בחרסון זה לא היה נסיגה, זה היה התנתקות. הם פינו יחד איתם כמה שיותר אזרחים, ותמורת אפס רווח, לפחות רווח שידוע ציבורית. לגבי ספרטה, עם כל הפומפוזיות שלהם, יותר מחצי מהמלחמות שלהם הם הפסידו, ונכבשו בקלות גם על ידי הרומאים וגם על ידי הגותים. אז כל הדאווינים שלהם לא עזרו. לגבי הקורונה, זה נשמור לשיחה אחרת עסיסית עם אורי, אני אזכיר לו מה הוא אמר בפאנל על נושא הקורונה. יהיה יפה. לגבי כוח אווירי, התשובה הפשוטה היא שחיל האוויר הרוסי, מאז שרוסיה הפסיקה להיות ברית המועצות, אין להם יכולות לוחמה אלקטרונית, הם אפילו קנו אותם מאלביט ומרפאל, וכשאלביט ורפאל הפסיקו לעזור להם לפני בערך 5 שנים, אז הדבר הזה הלך, ובגלל זה הם מפחדים להתקרב אפילו לאזור של ההגנה האווירית האוקראינית, דלילה ככל שהיא תהיה, היא עדיין מסוכנת מדי בשביל המטוסים הבודדים אצלם שעדיין כן עובדים ועדיין עם המערכות המתקדמות, אז הם רק טסים בגובה של 5 מטר, עולים קצת, זורקים פצצה ובורחים חזרה, אין להם יכולת לתקוף לשייט בגובה גבוה כמו שצהל עושה בתקיפות מול סוריה.
ויש לגבי היכולת לתת מטרות לחיל האוויר, התייחסנו לזה בפאנלים קודמים, על האינטגרציה של מערכת המודיעין, אז ירשון הכהן לא ראה, הוא מוזמן לראות. לגבי מה שהוא אמר על קרב עירוני, אני אתן כדוגמה נגדית לכל מה שהוא אמר בנושא הזה, את הכיבוש של מריופול, שעוד הפעם, כמו שהוא אמר, הוא לא מכיר את הפרטים, אבל מהפרטים שנמסר בו אני צריך לשאול אותו מאיפה, הוא קיבל מגמה הפוכה ממה שהיה במציאות. ובנושא הזה, נו, אין לי 5 דקות, אבל נתחיל את הטיעון הבייסיאני, נפרט אותו בפאנל הבא כנראה. בערוץ CNBC בארצות הברית יש פרשן כלכלי בכיר כבר 20 שנה בשם ג'ים קריימר. הוא נחשב לגורו גדול שמייעץ על מניות, מה לקנות, מה למכור. כבר 20 שנה. ויש קבוצה של אנשים שמה שהוא ממליץ עושים בדיוק ההפך, ואנשים שעושים בדיוק ההפך ממה שהוא ממליץ מרוויחים פי 5, אם לא פי 10, יותר מאשר אלה שמאמינים לו. ואחרי 20 שנה הוא עדיין מחזיק בעבודה שלו, ועדיין יש מי שמקשיב לו. אז במקום לספר מומחים לא מומחים, צריך להפריד מי ג'ים קריימר ומי לא ג'ים קריימר. אז האורח הלא ממש מכובד שהיה בפרק הקודם, אני אייחס אותו לקטגוריית ג'ים קריימר. זה אישי שלי. טוב. לגבי הקרבות בחרסון, היה שם קרב הגנתי מעולה, פשוט מעולה. הכוח הרוסי של 2.5 איש חטיבות, החזיק שם 8 חטיבות, ולא סתם 8 חטיבות אוקראיניות, אלה שאומנו על ידי הבריטים. במספרים חצי רשמיים, האוקראינים ספגו שם לפחות 10,000 הרוגים בחודשיים האחרונים, לעומת 1,500, 1,800 בצד הרוסי. לגבי הטיעון שהיה בעיה לוגיסטית, הרוסים הצליחו תוך פחות מיומיים לפנות דרך הנהר הזה 25,000 חיילים ו-3,000 כלי רכב, אז אם הם יכלו להסיע אותם בכיוון אחד, יכלו גם להסיע אותם בכיוון השני, ואפילו אם היה הצפה והסכר היה נפרץ וכל זה, עובדה שהיה להם יכולת להזיז מספיק אספקה ולהמשיך להחזיק את השטח. אז הטיעון של הלוגיסטיקה פה הוא שקר וקשקוש, והסיבה היא כנראה איזשהו דגברניאק פוליטי שאנחנו לא נדע לעבוד הרבה הרבה זמן. ולהזכיר עוד מקרה של נסיגה, היה לנו את אי הנחש בתחילת המלחמה, שהרוסים נסוגו ממנו כמחווה של רצון טוב, בתקווה לפתוח בהסכמים, ולא יצא מזה שום דבר חוץ מזה שהרוסים נהיו בהפסד. אוי, והחמש דקות שלי נגמרו, ובכל רגע יש סיכוי שתיגמר לי גם הסוללה, אז אם תראו אותי מתנתק, אני אחזור שוב בעוד דקה שתיים. אז פעם הבאה תבוא עם סוללות מותאנות היטב. אלכס, אלכס, קדימה. טוב, אני אישית, יש לי עדיין, באמת אני היום איש של תהיות ושל שאלות שאין לי עליהן תשובה. אני חושב ש... אני לא מבין, למרות מה שאמר האלוף הכהן, אני לא מבין למה חיל האוויר הרוסי לא מסוגל לתת תמיכה אופרטיבית לכוחותיו. נכון שיכול להיות שחסרים לו אמצעים אלקטרוניים, אני לא יודע, לוויינים לא עובדים, אבל אני רוצה להגיד לכם שבמלחמת העולם השנייה, כשעוד לא היו לוויינים ולא היה שום דבר, חיל האוויר הגרמני ידע בדיוק באותם מקומות לתת תמיכה אופרטיבית טקטית לצבא שלו. לכן אני לא יודע, כי אין כמעט... לא היה נונמם ארוך טווח, זה הבדל. לא היה נונמם ארוך טווח, היה זיניטקי. תראה, הנונמם, האוקראינים הצליחו לייבות נונמם רק עכשיו, לקראת ספטמבר, אוקטובר, יש כבר באמת מערך נונמם. אבל אם אנחנו מדברים על היוני, איזה נונמם היה שם? ועדיין גם ביוני לא ראינו... ג'אבלינים וסטינגרים. עם סטינגר אתה... מטוס צבאי, אתה לא תוריד עם סטינגר. קשה מאוד עם סטינגר להפיל. קשה מאוד. כמעט בלתי אפשרי. הגנה נקודתית על מטרות טקטיות. אבל אני אומר, אני מבחינתי, אני פשוט, אני כאילו פחות מאמין בתיאוריית קונספירציה, אתם יודעים את זה, ואני תמיד מחפש הסברים פשוטים. ואני אומר, בסדר, אפשר להגיד שיש פה איזשהו הסדר נסתר, ולחפש תיאוריית קונספירציה סביב מסירת חרסון לאוקראינים, אבל אני לא חושב ש...
מישהו ברוסיה, אם הייתה לו יכולת להגן על חרסון, היה מוותר עליו. זאת עיר שהיא למעשה בירת מחוז היחידה שהרוסים כבשו מתחילת הלחימה בפברואר. כן, זאת העיר היחידה שהם הצליחו לכבוש והם יוותרו עליה. אני לא יודע, קשה לי לראות את זה, מה גם שהיום זה מסבך אותם מבחינה צבאית, כי עכשיו חיימרס מגיעים עד לדרכי הגישה לקרים, כן, יש את האספקה, הרי נעשית דרך המעברים מהחצי קרים, שיש שם כמה מעברים, כמות שלהם היא לא גדולה, זה אזור שהוא תובעני ואי אפשר לעבור שם, ואז עכשיו חיימרס למעשה מגיעים כבר לאותו אזור, הם יצליחו כבר בפינת עוצמת האש, לשלוט באזורים האלה, לשבש הספקה, וגם אני אומר, גם כוחות הרוסים התפנו כמובן בחלקם, אבל גם כוחות האוקראינים, כל הכוחות שהיו בדרום, עכשיו אפשר להפנות אותם לצפונה, כן, לכיוון זפורוז'יה ומעבר לזה, ושם כפי שאני אמרתי, לחצות את צבא רוסיה לשני חלקים, שזה יכול להיות כבר איום קיומי על כל הצבא הרוסי, גם בדרום וגם בקרים. דרך אגב, את זה אומר לא רק אני הרי לא איש צבא גדול, אני קראתי את זה אפילו אצל בני רוג'רס, שהוא היה מפקד צבא אמריקאי באירופה, אם אני לא טועה. כן, הוא מפרט את הצעדים הבאים שאוקראינים יעשו. אבל יש לי עוד תהייה שאני לא לגמרי מבין אותה. אני מסתכל על איך רוסים מתנהלים, ואני פשוט אומר, למה הם עושים את זה? ואני לא, אני אומר, מבחינת תקשורתית, כן? אנחנו לפני איזה שלושה שבועות, חודש, ראינו את האלוף הסורוביקין, כן? המפקד החדש. לא רק שהוא נראה כמו טמבל, כן? הוא נראה ממש לא טוב. הוא מדבר בצורה שכל הרוסים מבין שהוא לא איש הכי חכם, אבל גם ההופעות שלו כשהוא מקריא... דיברנו על הביוגרפיה שלו בעבר. הוא גם מקריא כל מיני שטויות מטלפרומטר בצורה שכולם כאילו צוחקים עליו, זה לא נראה רציני. והשיא היה במפגש האחרון בינו לבין שר ההגנה הרוסי, כשרואים אותם יושב שויגו ונותן כל מיני פקודות מטומטמות, ועומד סורוביקין ואומר אנחנו נבצע, זה נראה כמו איזו תוכנית ארץ נהדרת בצורה אפילו שהם לא מגיעים לרמה הזאת של גיחוך, זה נראה מגוחך, הרוסים, אני גם יכול להגיד לכם כמי שעבד ברוסיה הרבה מאוד שנים, הרוסים הם לא עם של טמבלים, הם רחוקים מלהיות עם של טמבלים, זה מלא אנשים חכמים, אני לא מבין מה קורה שם בצבא ומה קורה שם בצמרת צבאית, ואני חושב שמה שאורי אומר בגדול שכל האלופים הם טמבלים, אני לא כל כך מסכים, אפילו אם אני הולך לצהל, אם אני הולך לצהל, ו... אני באמת מדבר עם האנשים. לא זה מה שאמרתי. לא, אתה אמרתי, עשיתי פרפרזה. אמרתי אנטי-אינטלקטואלים. אנטי-אינטלקטואלים. זה לא אותו דבר, זה לא אותו דבר. טמבלים זאת אומרת שאי-קיו נמוך. לא, לא אי-קיו נמוך, אבל בשביל שתהיה אינטלקטואל, אתה צריך לעשות בחשיבה, שהעבודה שלך היא חשיבה. אבל אני פה רוצה לחזור לתזה שלי עוד בלפני זה, ופה אני אפילו אולי נכנס לוויכוח עם גרשון הכהן. אני חושב שאנחנו עוד פעם נופלים במלכודת של הכוח, ובסוף לדמוקרטיות יש יותר כוח. כי בדמוקרטיה השלטון לא מפחד מאלוף גרשון הכהן, לא מפחד מאלוף, לא יודע, תמיר איימן, ואחרים, לא מפחדים מהם, אז אפשר לתת להם, אתה יודע, תפקיד אפילו שמישהו חכם יהיה איפשהו בצהל, זה לא מפריע. עכשיו, לפוטין כנראה מאוד הפריע, צבא רוסיה, זאת אומרת, הוא פוחד ממנו, צריך להבין, הוא פוחד מהצבא שלו. זאת אומרת, זה שאנחנו רואים היום צבא במצב כפי שהוא נמצא, זה שאנחנו רואים שם באמת טמבל על טמבל על טמבל, שפשוט, אתה אומר, מאיפה הם מגיעים כולם לתפקידים כאלה? כשברוסיה יש מלא אנשים חכמים, זה לא קורה במקרה. עכשיו, הפוטין, בכלל השלטון הזה, הוא יודע מה הוא עושה. זאת אומרת, הם בכוונה ניסו להפחית מעוצמתו של צבא רוסיה, שהוא לא יאיים בסוף על השלטון. זה הפחד. ברגע שאתה לא שלטון לגיטימי, אתה גם לא יכול למעשה לבנות צבא חזק. אלכס, אני מסכים איתך, ואני הייתי מוסיף עוד משהו. ברגע שיש מרחב שלטוני עם נורמות של שחיתות, וזה מחלחל גם למערכת הצבאית, אז יש לך יחידות שהן ריקות מיכולת בגלל שחיתות. נכון, נכון.
עכשיו, יחד עם כל מה שאני אמרתי, אני חושב שאנחנו פה בשיחה היום, לא יהיה לנו זמן להתייחס לנושא של גיוס המילואים. אם אורי, אני יכול ברשותך לבקש עוד משהו מאלוף הכהן, כי לא כל יום הוא בא אלינו לשידור, להתייחס מה הוא חושב לגבי גיוס המילואים. זאת אומרת, okay. האם הגיוס המילואים הגדול שרוסיה יכולה לעשות, הוא יכול באמת לשנות את הלחימה, לדעתך, כשאנשים יחסית בלי הרבה ניסיון צבאי מגיעים לשדה הקרב. בסדר, גרשון, בבקשה. אני יודע ממה שאני שומע שיש הסתייגות גדולה של העם להתגייס. כשאני מסתכל על, עוד פעם על צהל, מלחמת יום כיפור, זה לא מובן מאליו, זה לא מבטיח שזה יקרה עוד פעם. כשאנשים נאבקים על מקום במטוס בשביל לחזור לארץ, ומגיעים אל החזית ומצטוותים במערכות לחימה, כולל טנקים ויחידות אחרות, בלי שהם מכירים את האנשים והם נדחפים לחזית, כשהמשפחות שלהם גם לא בארץ. זה דבר שנובע מכוח הנאה של מוטיבציה שלא בהכרח המנהיגים מחוללים אותה, היא באה מהעם. כשרוצים לגייס מילואים, כמו במוסקבה, והעם פשוט מפנה עורף, גם אם יצליחו לגייס ולמלא את השורות, לאן זה יגיע? כי אנשים לא רוצים להילחם. אני רק אספר את זה בצורה הכי הכי פשוטה. דיברו עוד פעם על דן זיל. הצנחנים שצלחו את התעלה באותו לילה, שלא היה להם בכלל יכולות, ולקחו 20 אנשים על זחלם ועליהם הסירה, הסיפור שהם סיפרו היה כזה. בן אדם נוסע בחיפושית פולקסווגן, ועוצר אותו שוטר, שם לו רפורט על זה שהוא לוקח 10 אנשים בחיפושית. אחרי שבוע הוא מקבל את הדוח, הוא לא מוכן לשלם, הוא רוצה משפט. הוא מגיע למשפט, הוא אומר לשופט, אדוני, תסתכל, אתה יודע מה זה חיפושית, אי אפשר להכניס 10. מביאים את השוטר להעיד, השוטר אומר, הייתי 10. אומר הבן אדם, בוא נצא לחוץ, החוץ על המגרש, המכונית שם, תביאו 10, תראו שלא נכנס. צריכו להכניס 5, 6 נכנס בקושי, השביעי לא נכנס, השופט זיכה אותו, ואז כשיוצאים החוצה, אומר לו השוטר, באמת שיחקת אותה, אבל בינינו תגיד לי, בכל זאת היו שם 10, איך הצלחת להכניס 10? אומר, אתה לא מבין, הם רצו לנסוע. זו נקודת המוצא, ועם העם בכוחו, במניעים האישיים שמתחברים אל תודעה לאומית של קולקטיב, לא מוכן להתגייס, שום דבר לא יעזור. אבל אלוף הכהן, אם אנחנו לא מסתכלים על מוטיבציה, אם אתה עכשיו מקבל, אני לא יודע, 100,000 אנשים שעברו הכשרה מינימלית, זה לדעתך יכול לשנות מצב בחזית? בכל זאת, אתה יודע, 100 אנשים, 50, 100,000 אנשים, כן? אם הם לא רוצים להילחם, זה יהיה כמו ארגנטינאים בפורט סטנלי בפוקלנד, שחטיבת צנחנים בריטית לוקחת אותם בשבי, כשהיא עושה מסע רגלי מנקודת הנחיתה שלה לאורך ימים של קרבות בחורף קשה, ו-11 חטופים בשבי. זה אחד הדברים שאורי קודם דיבר על עקרונות מלחמה וערכים בלחימה ויכולת חיזוי בעקרונות צהל, רוח הלחימה הוא אחד מעקרונות הלחימה, והוא פקטור בתוך הערכת היכולת של צבאות. ידידיי, כל דבר טוב מגיע לסיומו, וגם הדיון הזה שבהחלט היו בו דברים טובים מאוד הגיע לסיומו, אז אני מודה לכם, וכמו שאני גם מישהו מכם מדי פעם מקבל מני מכתב או אימייל, אז מה אני חותם? עוד נכונו לנו עלילות. אז תודה רבה, ואני סוגר את ההקלטה. תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב. חכה, חכה.